הרבה דברים מטרידים מאוד לגבי הוועידה הבינלאומית לשלום בפריז. רבים סבורים, ובמידה מסוימת של צדק, שהדבר הגרוע ביותר הוא שהוועידה הזו בעצם מאותתת לפלסטינים שהם יכולים לסמוך על כך שהמערכת הבינלאומית תדאג לאינטרסים שלהם, ולכן אין צורך מבחינתם להגיע למסע ומתן ישיר, שהוא הדרך היחידה באמת להגיע להסדר בינינו לבין הפלסטינים. כל זה נכון, אבל הבעיה האמיתית והחמורה עוד יותר לגבי הוועידה הזאת, היא שהוועידה הזאת מקבעת בתודעה של המערב את התפיסות המוטעות לגבי הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ובראשן התפיסה שהבעיה המרכזית בסכסוך היא העמדות של ישראל, ושהמטרה של המאמץ למצוא פתרון היא להגיע לפתרון שתי המדינות. זוהי תפיסה מוטעת מאוד, שמה שצריך באמת לעשות זה להגיע לפתרון של שתי מדינות לשני עמים, ואת זה הפלסטינים מסרבים לעשות, כי הפלסטינים שוללים בכלל את קיומו של עם יהודי, ולכן הם סבורים שליהודים לא מגיעה מדינה, ודאי לא בארץ ישראל. זו הבעיה המרכזית. מעבר לכך, הוועידה הזאת מקבעת את הסימביוזה הקיימת בין התפיסות של רוב מדינות המערב, לבין אלו של הפלסטינים ושל קבוצות שמאל קיצוניות בישראל. ולפיהן, הבעיה היא בעצם, הדרך לפתרון היא הפעלת לחץ על ישראל, כדי שתשנה את עמדותיה, והבעיה המרכזית בהקשר הזה זה השליטה המתמשכת של ישראל בשטחים שנכבשו ב-67, שמשחיתה את החברה הישראלית, ואת זה צריך להביא ולהפסיק מיידית. התפיסות האלה הן מאוד מאוד בעייתיות, משום שהבעיה האמיתית היא, שהוועידה הזאת, במקום להתעסק עם הסוגיה הזאת, שפשוט איננה סוגיה בעייתית באמת, היא צריכה להתעסק עם המכשולים שהפלסטינים מערימים בדרך לשלום. הנרטיב הפלסטיני כולו מגויס למאבק נגד הציונות. צריך לטפל בתפיסה הפלסטינית, כמו שאמרתי, שהם מסרבים להכיר בקיומו של עם יהודי, שוללים את הקשר ההיסטורי של היהודים עם ארץ ישראל, ומחויבים למאבק כולל טרוריסטי בישראל, ובהקשר הזה הם ממשיכים לשלם משכורות עתק לפלסטינים שביצעו פיגועים ונמצאים בבתי הכלא בישראל, ולמשפחות החללים. את זה צריך להפסיק. רק אם נפסיק את זה, סוף סוף תיסלל הדרך לקראת שלום. אגב, זה מה שאמר שר החוץ המיועד האמריקני בעדות שלו בפני הקונגרס. אמר, כאשר הפלסטינים יהיו רציניים, כלומר, יפסיקו לשלם משכורות למחבלים, ויהיו מוכנים לקדם את הרעיון של שתי מדינות לשני עמים, אז ניתן יהיה להשיג שלום. במובן הזה, הוועידה הזאת באמת משקפת את סיומו של פרק, ואת תחילתו, ככל הנראה, של פרק חדש. שמי יוסי קופרווסר, מהמרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. עקבו אחריי בטוויטר,